שיעור בצבעי פסטל. זה פסטל, פסטל יבש. זה הגירים האלה, זאת אומרת, יש שם כל מיני סוגים של גירים. זה של, זה נקרא רמברנד, זה של טלנס. זה צבעים באיכות טובה. הם לא יבשים, הם לא יבשים. מדי פעם אני צריך לאשר כל מיני אנשים. כן. אמיר, יש לי זה פסטל. מה זה? זה פסטל גם, זה לא יבש. מה, זה שמן? אני חושבת, כן, פעם ראשונה שמשתמשת בזה. יש מה שנקרא פסטל שמן, גיר פסטל שמן. אני לא יודע מה יש לך, תראי לי מה יש לך, ו... הנה. איפה את? אה, יונתן. אני לא רואה אותך. איפה הצבעים שלך? הנה, פה. תראי. זה. בסדר, כן, כן, זה בסדר, זה בסדר. זה לא שמן. הם מרובעים. כן. זה לא שמן, זה פסטל רגיל. אוקיי. צבעי פסטל, אני רוצה להתחיל. אנחנו מקליטים את זה. צבעי פסטל, הנה אליעזר. היי אליעזר. צבעי פסטל בדרך כלל מציירים אותם על נייר שיש בו, יש לו גוון, שהוא לא לבן, מהסיבה הפשוטה, שצבעי פסטל בגדול, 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 הם כמו צבעי שמן. זאת אומרת שהלבן הבהיר הוא בא בסוף. מתחילים מהכהה ועוברים אל הבהיר. אז זה הרעיון. עכשיו, בגלל שאנחנו שמים לבן או שמים צבעים בהירים בסוף, אנחנו לא רוצים לעבוד על נייר שהוא לבן, שיהיה לנו תחרות עם הנייר הלבן. ולכן אנחנו עובדים על כל מיני גוונים. יש מלא צבעים של חברת קנסון שהם הוציאו, ואפשר לעשות משחקים מדהימים עם צבעים, תלוי מה רוצים לצייר ואיך רוצים לצייר, אפילו יש כאלה שמציירים על שחור, יש לזה אפקטים מאוד יפים ומדהימים. והיה, ואין לכם נייר פסטל, נייר כזה, מה שאפשר לעשות, מבעוד מועד, שעה, שעתיים לפני, אפשר לקחת נייר של צבעי מים, שהוא גם יש בו איזשהו סוג של טקסטורה עדינה, ולצבע אותו עם צבעי מים, לצאת איזשהו ווש של איזשהו גוון על הנייר, ברגע שהוא מתייבש, אז יש לכם בעצם נייר לצבעי, נייר לצבעי פסטל. יש כאלה שעושים, הולכים זה עוד צעד, ומציירים שכבה ראשונה עם צבעי מים, עושים את הכל עם צבעי מים מלמטה, על נייר של צבעי מים, ועל זה עולים פסטל. אז כבר מלמטה יש להם כל מיני צבעים, וושים שהם קרובים אל הנייר, ועל זה הם עולים עם צבעי פסטל, שמקבלים את החומריות ואת היופי של הצבעי פסטל. אז זה גם עוד איזושהי שיטה. כמובן שהנייר קנסון הוא לא נייר שמתאים לצבעי מים. הוא נייר דק מדי, והוא לא בנוי, הוא מפורר מדי, הוא לא מחזיק אותו יותר מדי דבק, ואז ישר יכול להרס. אז אל תנסו לנייר קנסון לעשות מה שאני אמרתי לכם עם מים. אני אומר, אתם רוצים לעבוד, לשלב, לעשות איזשהו ניסיון, עכשיו יש לנו מספיק זמן לעשות איזשהו ניסיון, צבעי פסטל וצבעי מים, אז לקחת נייר של צבעי מים, לעשות את הציור שלכם, אפילו את הציור שעשינו הבוקר, זה יכול להיות יפה אחרי ההדגמה כאן, של לעשות את הפרחים והקומקום הלבן, ולרשום את זה על זה, לעשות שכבה ראשונה. אפילו אתם יכולים להיות הרבה יותר משוחררים, זה גם יכול להיות אימון טוב לכם, לעשות איזה משהו שהוא משוחרר יותר, עם יותר קהים, עם יותר חופש, איזושהי זרימה, לשים איזושהי הנחה ראשונית, לתת לנייר להתייבש,
10 דקות, רבע שעה, אם יש לכם מייבש שיער, גם טוב, ואז לעלות עם פסטל, והפסטל יכול לתקן לכם ולהסתיר ולעשות את כל הדברים האחרים, אז יצא לכם שאתם מרוויחים פעמיים, פעם אחת גם תרגלתם איזשהו שחרור, עבודה כיפית עם מכחול ועם צבעי מים, מצד אחד, ומצד שני, אתם עולים על זה פסטל ויש לכם ציור שהוא פסטל. אז אפשר לחשוב על זה בצורה כזאת. יש, חוץ מהצורות האלה, יש מלא צורות דרך אגב, אבל חוץ מהצורות האלה שזה בא או מרובע או עגול, יש לנו גם עפרונות פסטל. הם פחות נמרחים בדרך כלל העפרונות פסטל, אם זה נמרח אז הוא שביר. אבל מה שאפשר לעשות עם העפרון פסטל זה לעשות את הרישום. אבל גם, אתם רואים את זה? רואים. אבל גם, גם אם אתם עושים עם איזשהו צבע, אני בדרך כלל מתחיל עם איזשהו צבע שיכול להיות קרוב אל הנייר, זאת אומרת שהוא לא יתחרה לי אם אני צריך איזשהו צבע, או הכתומים חומים שיש לנו כאן, או האפורים שיש כאן, או האדומים שיש כאן, אז אני לא רוצה לשים איזשהו כחול כהה או משהו כזה על הנייר, ואחר כך אני אצטרך באיזשהו אופן להסתיר אותו. אז צבע שהוא יכול להיות, הנה הוורוד הזה, רואים את הוורוד הזה, בקושי רואים אותו. צבע שהוא יכול להיות קרוב אל הטון של הנייר, ורק ייתן לנו התחלה של הרישום, יכול בהחלט לסייע בידינו. ככה שלא צריך ישר להתנפל עם איזה משהו כהה, וגם שעולים על הצבע אחר כך, הצבע של הרישום, הוא יכול להיבלע בתוך כל הקטע של הרישום בכלל. אני אראה פחות או יותר איך אנחנו עובדים. כמו שאתם רואים, גם כאן וגם תמיד לעולם, וגם שיש לי מכחול, מחזיק רחוק, לראות, לעשות, שהתנועה היא תבוא, עכשיו אני בכלל עומד ולא יושב, אז בכלל כל התנועה שלי עם הרגליים, כל היציבה שלי עם הרגליים, שזה דבר... אמיר? כן? כן? סליחה, תבדוק רק אם זה מקליט לך. זה מקליט לי, כן, בוריה, תודה. אמיר? כן? אני אמורה לראות אותך מצייר, כי אני רואה רק אותך. אז את צריכה לעשות, להזיז, עד שאת להזיז את המסך שמאלה, או ימינה, ועד שתראי את הציור שלי. ואז דאבל קליק על זה, טאפ טווייס, ואת תקבלי, זה יעשה לך פין וידאו. את רואה אותי? דורי. אני קצת... דורי, הצלחת? דורי? הצלחתי. עכשיו אני לא רואה אותך, רק מה שאתה מצייר זה מצוין. קודם כל זה מעליב, אבל בסדר. אוקיי, בסדר. אז אנחנו עושים פין זה. אני טיפ טיפה הרמתי את הקלמנטינה מבחינת הקומפוזיציה, שהיא תהיה קצת יותר גבוהה, שלא תשב לי על אותו קו. פה יש לי את זה. כמו שראינו שהוא רישום, אז אני מסתכל, איפה יש לי קו אמצע, שיהיה לי רישום נכון. מה, מרי? סליחה, לא הייתי במיוט, אני לא יודעת למה. מתנצלת. מתנצלת, אוקיי, בסדר. יש עכשיו... עכשיו מתחילים כל מיני סרטונים שמתחילים להראות כל מיני תופעות שקורות לאנשים אחרי הבידוד. זה חצי, נכון? ואחד וחצי. אז יכול להיות שאולי זה קורה לכם בבית, אז תראו שאתם במיוט, שלא ישמעו שאתם כבר ביום ה-17 לבידוד. נכון? שזה יכול... אוקיי.
תשקיעו קצת ברישום, זאת אומרת, מה זאת אומרת תשקיעו? נכון שזה בניגוד לצבעי מים, בפסטל אפשר להסתיר, אבל יש לנו איזושהי הסתרה שאנחנו יכולים להגיע אליה, אבל בכל מקרה, כן, בסדר? אפשר למחוק בפסטל? אז אם רוצים למחוק, אז בדרך כלל לא מוחקים, אבל אם רוצים למחוק, אז אפשר אולי קצת, עם המחק פחם, לספוח את זה, כן? ואז המחק הוא מקבל קצת את הצבע, וזה. כמובן שאם יש לך הרבה שכבות של צבע, את כבר לא יכולה למחוק, אבל בשלבים הראשונים של הרישום, אז אנחנו לא מוחקים, לא לוחצים אותו. מהסיבה הפשוטה שזאת אבקה שנמצאת, רגע, נאשר פה, שזאת אבקה שנמצאת על פני השטח, וככל שאנחנו נעבוד, היא תיכנס פנימה, והיא לא נוכל להוציא אותה, אז בשלב הזה אנחנו יכולים פשוט קצת לספוח אותה. ולכן אנחנו מתחילים את הרישום, מתחילים אותו ממש, ממש חלש, ובצורה כזאת הוא אפשר למחוק אותו. זה, אם יש לי זה כאן, אז זה מגיע קצת יותר גבוה. אם אתם עומדים, אז כל התנועה, כל הקווים שאתם עושים, הם באים מהתנועה של היד. יש איזה משהו בתנועה הזאת שהוא מגביל, כן? כמה יש לנו? אם מישהו רוצה לעשות ככה איזה קו ישר, ברגע מסוים זה כבר היד, מהמבנה של היד, זה כבר מתחיל להיות הקו עגול. אבל מישהו רוצה לעשות קו ישר, הוא פשוט מניח את העיפרון ועושה איזו תנועה עם היד ומניח את העיפרון. אותו דבר, אנחנו רוצים לעשות איזשהו קו אופקי. זאת אומרת, יש הרבה יתרון בלעבוד בעמידה שאנחנו רושמים, וגם לעבוד רחוק, גם מי שמחזיק מתחולים, לעבוד רחוק. כלומר שלא תמיד זה אפשרי, אבל בכל מקרה תחשבו על הנקודה הזאת שיש משהו באלמנט הזה של לצייר בעמידה שמכניס עניין לציור, ולא רק עניין אלא משהו זה אנרגיה אחרת, זה לא איזה מין משהו כזה שהוא מאוד מאוד רכים, כן? אנחנו ישר, כשעושים ככה, ישר אנחנו רוצים לראות פרטים. אני רואה שהראש שלי נכנס פנימה, שמור אותו בחוץ. טוב, מה שאפשר זה להתחיל לעשות בחלש את המסה של הצל. עכשיו, מה שאני מציע תמיד, וגם עכשיו, זה להתחיל חלש. זאת אומרת, לעשות איזה משהו שהוא, אנחנו מתחילים להכיר את הנושא שלנו, אז אנחנו רוצים להתחיל חלש. עכשיו, זאת טכניקה, זה סימנתי בשביל שאני אראה, זה לא, זה תכפים חוק, תכפים אחרי. זה טכניקה של הוספה. שאנחנו מוסיפים כל הזמן צבע על צבע על צבע על צבע, ויוצאים מהצל אל האור. אז אפשר כמובן לעבוד הפוך, אפשר כמובן, בגלל שאני ארוכה, אפשר לעבוד הפוך. אני חושב על זה אפרופו הציור בצבעי שמן, ואני אומר, בוא נעשה את המסה של הצל ראשונה, ואז ניכנס עם האור, וזה גם... זה גם בונה לי איזה משהו. רק ניתן איזה נגיעה כאן, בשביל ההדגמה, לא, זה יותר מדי בהיר, הלימון הזה, אז אני רוצה רק לעשות איזשהו קטן פה, בשביל לראות את זה, בשביל להראות את זה, כן? להראות את הברק הזה שיש כאן בקלמנטינה הזאת, אז שמתי את הצהוב הזה, זה להדגמה, אבל גם לפעמים אפשר לעבוד בהשוואה, כן? בהשוואה, שאנחנו רוצים לראות
כמה אור יש, מה העוצמה, מה היחסים, אז אנחנו לפעמים שמים את זה משהו בתור, בתור השוואה. כרגע הכל, הכל, הכל זה לכיוון הנייר האפור, הוא זה שנותן לנו את הרקע, ומשווים אליו, אבל אפשר גם לעשות איזה מין משהו כזה. תזכרו שאנחנו מציירים, וזה לא משנה, אנחנו מציירים בעיפרון, מציירים בצבעי מים, בשמן, בפסטל, או בכל תורה אחרת. אם אנחנו מציירים ריאליסטי, בציור ריאליסטי, תזכרו, זה ציור שמתאר את האור. זה לא ציור שהוא מתאר את הצורות עד הסוף. זאת אומרת, יכול להיות ציור מאוד ריאליסטי, שהצורות הן קצת עקומות, שהצורות הן לא עד הסוף מדויקות, שהן לא צילומיות, שזה לא אחד לאחד כמו המציאות, אבל עדיין, ברגע שזה מתאר את האור, זה ישר נותן לנו איזושהי תחושה של, של מציאות, כי האור הוא יכול, הוא נכון. האור הוא נכון. בואו ניתן את, את הצבע הזה כאן, זה איזשהו כחול. אני רואה את הצל כאן של הקומקום הישן הזה. אני רואה אותו קצת חלחל משהו. למה בחרת כחול? מה? בחרת כחול. למה בחרתי כחול? כן. כי אני צריך לתת איזשהו טון, איזשהו, זה כהה, אז איזשהו אפור, אז אני רואה אותו אפור כחול, גם יש פה קצת כחולים, גם יש כחול מהשמש, זאת אומרת מהשמיים, פה האור, זה אור טבעי, זה לא אור, זה אתם רואים פה את האור, רואים ממש את הדלת של הסטודיו, ברק הזה כאן על הכלי הכתום, זה אור שבא מהמרפסת של הסטודיו, ואני צריך לתת איזשהו כהה, זה לא יהיה כחול אחר כך, זה יהיה, אני אנסה להגיע לאפור הזה, אבל אני שותל בהתחלה איזשהו כחול, כי אני רוצה לתת איזשהו כיוון צבעוני לדבר הזה, זאת אומרת, זה לא שחור, אני לא רוצה שהוא יהיה שחור, הוא לא שחור, האפור הוא לא שחור, פה. בכלל שאנחנו מגיעים למקומות האלה, זה גם מושפע מהבד הצהוב, זה מושפע מהקלמנטינה, זה כמובן יש לנו אור חוזר, שאנחנו רואים אותו ממש חזק, שמושפע פה, אתם רואים שהשארתי כאן, בואו נשים את הכתום הזה רגע שיהיה פה שנייה, כן, נשים את הכתום הזה, כן. האור החוזר שיש כאן, אם אני קצת מקהה את זה, אז ישר הוא מקבל איזושהי נוכחות פה במקום הזה. עכשיו, בגלל שאין לנו את כל הגוונים שאנחנו רוצים, יש סטים בפסטלים, מי שנכנס לזה חזק, אז אתם יכולים לראות שיש שולחנות ענקיים של צבעי פסטל, שיש למי שמצייר בצבעי פסטל עם כל הסוגים וכל המינים וכל זה, אבל עדיין, אנחנו בונים באיזשהו אופן, אנחנו בונים את, בונים את הצבע. והבנייה הזאת היא מתבססת הרבה פעמים על תורת הצבע. שתורת הצבע, יש בה דבר אחד מאוד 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 בסיסי, שאלה הצבעי יסוד וצבעים משלימים, וצבעים מנוגדים גם יכולים להיקרא. וצבעים סימולטניים, שאנחנו יכולים לראות צבע ליד צבע ולראות מה זה עושה. זאת אומרת, שברגע שאני אשים כתום, בוא נשים פה קצת את הכתום הזה, אני שם אותו כאן במטרה שעליו אני עולה עם איזשהו צהוב, אבל עכשיו הכחול הזה והכתום הזה, הם מחזקים אחד את השני. אם הייתם פה ירוק, הוא היה מחליש אותו, הם מחזקים אחד את השני, ובצורה כזאת, יש איזה משהו, איזשהו, מתחיל להיות איזשהו קשר בין הדברים האלה. פה אני אשים איזשהו טון ביניים. עכשיו, משהו מאוד, מאוד חשוב לזכור אותו. יש שתי צורות של עבודה בסיסיות בפסטל. אחת זה שאפשר עם הידיים למרוח ולמרוח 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 והכל שנהיה מריחה,
ואחד, כמו שאני רוצה להראות לכם עכשיו, שזהו בלי, בלי מריחות, לפחות לא, לא בשלב הזה, שבאיזשהו אופן הנייר כן מהווה פקטור בתוך, בתוך הציור. אז יש כאלה שלא אוהבים את זה, יש כאלה שאוהבים שהציור יהיה... אוקיי, תודה. יש כאלה שאוהבים שהציור יהיה חלק, שלא יראו את, את מה שיש מלמטה. אז שוב, אני אומר, זה עניין של, זה עניין של טעם, ו... ותראו איך אתם מסתדרים עם, עם העניין הזה, שתפתחו איזה משהו שיהיה ככה בכיוון הזה. או ניתן פה איזשהו, איזושהי הצללה, הצללה ירוקה. תראו, אפשר, אפשר בהתחלה לשים, לשים, לשים הרבה צבעים, אבל לאט לאט אנחנו רוצים לאחד אותם, אז שלא יהיה פה מה ש... בשפת הרחוב קרחנה של, של צבעים, אלא תנסו להיות קצת יותר מדויקים מבחינת התחושה של הצבע, וכמובן אנחנו רוצים לראות את הטון שאנחנו נקבל כאן. כלומר שפה יש לנו אור מאוד חזק, שברגע שנעבוד קצת על ה... מה קרה? ציפי, את משתלט לנו על המסך, ציפי. ציפי, תעשי. לא טוב, לא טוב, לא טוב. ציפי, תצאי מהזה, תשימו לב, לא, אל תעשו פין על, על התמונה שלכם. זה מפריע. אוקיי, עכשיו אני רואה מה קורה, מה קורה לציור. שמתחילה להיות הגדרה אור מצד שמאל, מגיע מצד שמאל, צד ימין מוצל, צל, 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 כל מה שמקבל צל, פה מתחיל להיות איזשהו, איזשהו צל מוטל, ניתן לנו. בוא ניתן כאן איזשהו, דווקא נלך על ירוק, רגע. מי ששאל אותי קודם על כחול, אז... אני יכול לשאול אותי עכשיו על הירוק, אני רואה את זה קצת באיזשהו אופן סוג של ירוק. דרך אגב, זה החלק האחורי, זה מדהים, כי זה החלק האחורי של, של פד ציור. אתם רואים את זה? רואים את המסגרת פה מלמעלה, ובעיבוד של הצילום זה, זה קיבל, קיבל כהות. עכשיו, אם בכל זאת אתם, אם בכל זאת אתם רוצים להשתמש בסטום וכן לעשות איזה משהו בכיוון הזה, עכשיו, אני אמצא אותו כמובן, את הסטום. רק שנייה, שנייה, לא ללכת. אני חוזר. זה מה שמצאתי הכי ישן שיכול להיות, שהוא קצת זה. אז אם בכל זאת רוצים קצת, אז, אז לא, אנחנו נשתמש טיפה בסטומפ. סטומפ זה הנייר, הקרטון הזה שאנחנו, שאנחנו קוראים לו גם מפזר פחם. ואפשר קצת לעשות את זה. בשביל להכניס אותו פנימה, כי אני ארצה להקהות את הירוק הזה, אני ארצה להקהות אחר כך. בינתיים הוא רק... משמש לי כאיזושהי התחלה כזאת של, של משהו. בוא נראה אם אני שם עליו את, את הכחול הזה, לא, הוא לא מספיק כחול. האמת שאני, שיש פה את השחור, שאפשר אפשר, להשתמש בשחור, על, על הירוק, אני לא מת על זה כל כך, אבל בוא נראה מה זה, מה זה יעשה. הרבה אבק יש, אז אם אתם לא אוהבים אבק,
שימו לב שהסביבה שלכם לא... אז הוא קצת מחזק את זה, אבל מה שיש לנו זה שהירוק מלמטה נותן לזה איזשהם חיים. זה אחרת, שאני שם את זה משהו כזה, כן, כאן, ושיש איזשהו צבע שנמצא מלמטה. כך אני אעבור ואני אסדר את ה... אני עוד אטפל בקטם הזה. עכשיו רק בשביל ההדגמה, להראות שבעצם אפשר להתחיל להתייחס אל הציור, ולהתחיל לראות אותו שהוא יוצא מהרקע. זה בצורה כזאת. בוא נלך כאן אל הצהוב הזה, אל האור הזה. זה קצת יותר כתום, ואפשר לשתול את זה, לשתול את זה גם פה. שים במקרר. שים במקרר, שלא יתקלקל. אתם משמיעים לי, אז אני שומע, זה לא שאני רוצה לשמוע, אני לא... סליחה. מחליט מה אני אשמע ומה לא. זה מעבר להפרעת קשב, כן? זה לא קשור. נכון, אתה צודק. אוקיי. אנחנו לומדים. מה זאת אומרת לומדים? אנחנו לומדים מה עובד ומה לא עובד. עכשיו, לגבי ההנחה של הזה, זה לא שזה כיוון אחד, כי אני רוצה לבנות פה את הכתם, כן? אני רוצה לבנות את הכתם בצורה כזאת שהוא ייתן לי את התוצאה שאני שואף אליה, ואז בשביל, כמו ברישום, ובעיפרון, בשביל שלקבל את ההסתרה הזאת של הנייר, לקבל צפיפות, לקבל קהות, אני עובד לכל מיני כיוונים. ובצורה כזאת אני יכול לקבל את הקהות שאני רוצה. אני מרגיש שיש פה איזשהו חום, ואז על החום הזה אני עולה קצת עם... אני עולה קצת עם חום סיינה, חום הזה, על החום, על הברן טמבר הכהה, ואז אני אקבל איזשהו חום שיש כאן. אז גם כאן בציור הזה, יש לנו משחק של צבע מלמטה וצבע מלמעלה. הרבה פעמים אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו צבע בהיר, אבל הצבע הבהיר הזה הוא... כאילו שזה לבן, כאילו שזה מאוד מאוד בהיר, אז הרבה פעמים מה שאני עושה, אני שם לבן, בהתחלה אני שם לבן, ואז אני אניח שזה איזשהו כתום, ואחר כך נחזור לזה כמובן, נחזור לזה אחר כך, אבל אם אני אשים את הכתום אדום הזה עליו, אני מקבל איזשהו גוון כזה, תכף נראה את זה, ואז עוד פעם אני אשים לבן, הוא כבר לבן על איזשהו צבע, אני מקבל את ה... תכף מקבל את הברק שלו עוד הרבה יותר טוב. זאת אומרת, אני צובע את האור, אני שם לבן ואז אני צובע אחר כך את האור. הוא אפשר איזשהו סוג של כתום, נשים פה איזשהו כתום. אני קצת קופצני היום, ברמה הזאת של להראות לכם הרבה דברים, גם בגלל שזה פעם ראשונה שאנחנו מנסים לעשות שיעור בפסטל בצורה כזאת, אז אפשר פשוט לקבל איזושהי... תחושה של אפשרויות, של מה אפשר לעשות, כן? נפתח את זה לאט לאט. זה איזשהו בסיס, זה הבסיס שלי, כן? שיש לי אור מצד שמאל וצל מצד ימין, ואני יכול להתחיל לחזק את זה קצת. זאת אומרת, החיזוק הוא פשוט או בצבע, או שאני לוחץ קצת יותר, כן? ואני מקבל קצת יותר את מה שאני רוצה.
אני בדרך כלל מכה עם כחול. אם יש לי חום, אז אני מכה אותו עם כחול. לתת לו קצת יותר עומק לצבע הזה. בכלל, הכחול, אם אנחנו עובדים רק עם צבעים ולא משתמשים בשחור, אז מה יש לנו? יש לנו כחול, נכון? הכחול הוא הצבע הכי כהה, אז איתו אנחנו רוצים לעבוד. אבל נניח שכאן אני כן יעבוד עם שחור, על הרקע, על הירוק, אני צובע את הירוק, הרקע שלי הוא שחור ירוק, זה הצבע שלו. אני רוצה עוד יותר מפגש, עוד יותר מפגשי. כן, אני רוצה את זה עוד יותר נקי. בוא לראות. דרך אגב, אם אתם רוצים... אין פה איזה אדום ככה, אדום. אם אתם לפעמים יותר מדי שכבות ואתם לא מצליחים להוסיף, אז מה שאפשר לעשות זה לעצור רגע ולשים פיקסטיב, לקבע את הצבע, ואז לחזור ולהמשיך לעבוד. כן, כי אז פשוט מדביק, כביכול מדביק את השכבה. כן, פה אני רוצה טיפה יותר אור למעלה, אור קצת יותר כתום. אז שמתי פה את הצבע הבהיר הזה, ונעשה את זה. אני מקבל את זה? עושה לי בפסטלים האלה איזשהו אדום ממש כהה, לא... יש לי פה את האדום מהליזרין הזה, שהוא גוון ורדרד, רואים את הצבע הזה? זה ליד זה. רואים את זה? מבחינים? שהוא ורוד סגול, הוא לא הכתום הזה של הזה, אז אני לא רוצה להשתמש בו, אבל אני רואה שחסר איזה אדום כזה שייתן זה. עוד טיפונת יותר כהה כאן. הוא יחזק פה את האור. מה שעוד יחזק לי את ה... את האור על ה... בוא נעשה את זה כאן יהיה. זה בעצם יהיה הצל, כן? אם אני אשים את הסביבה. נעשה את זה ככה, את הצהוב הזה בהתחלה. תכף נטפל בו עם ירוקים קצת, אבל מה שזה עושה, זה מיד מוציא את הקלמנטינה, בגלל שהרקע הוא מתחיל להיות יותר קונטרסטי ויותר נכון לגבי מה שאנחנו רואים. פה אחר כך נחזור אל העוקץ, או מה שיש כאן מהקלמנטינה. עושים את זה כרגע איזשהו לבן, שאחר כך נחזור אליו. אחר כך אני אצבע את הלבן הזה קצת יותר, יותר טוב. פה יש לי את החלון. תראו, זה כבר שכבה שלישית או משהו כזה, שאני שם פה איזשהו צבע. ועכשיו אני בעצם עובד על המסה של האור. לא כל כך... או לא יותר מדי מעניין אותי, הקישוטים האלה לא ממש מעניינים אותי, שאני אשתגע עליהם. מבחינת הציור. בוא נלך חזרה אל הכלי הזה מאחורה. נעשה לו האפור הזה. אוקיי, בוא ניתן לו, בוא נראה איך הוא יעבוד כאן. הירוק האפור הזה. או כזה. שחור קצת, אולי שחור קצת יכול לעזור לי. אני לא רוצה את השחור בתור צבע, אני רוצה אותו בתור איזה משהו שיהיה מלמטה. אז ברקע אני שמתי אותו אולי בחוץ, אבל כאן אני אולי אשאיר אותו
לא אולי, אני אשאיר אותו אולי קצת מלמטה, ועליו אני אעלה עם איזשהו צבע. זה נראה למסך, זה נראה שזה מתחיל, זה עוד נראה די בוסר, הציור, אבל... מה לעשות, ככה זה. בוא ניתן בשביל שהעין תהיה קצת מבסוטה. איזשהו תחלת כאן. אני שומע שמישהו עובד שם. כל הכבוד. שומעים עבודה, מישהו נותן עבודה שם ברקע. זה ממש עושה נחמד. אנשים עובדים במקביל אליי, הרגיע. אני אעשה מיוט אול, אז לא עוד פעם נעשה מיוט אול. אז לא נשמע אתכם עובדים. רק מי שממש רוצה לדבר ולהגיד איזה משהו, שישתף אותנו. כל הירקרקות הזאת שהיא באה מלמטה, מהבד הצהוב, היא משתקפת בקומקום האפור. כן, הבהירות הזאת, אולי אפילו טיפה יותר בהיר פה על האור חוזר יש לנו כאן. משהו שיהיה קצת יותר בהיר. אז אפשר גם לראות את הבהירות הזאת מול הבהירות הזאת. זה אור ישיר וזה אור חוזר. אז זה בהיר במקום שלו, אבל עדיין הוא כהה באופן יחסי לאור. וכאן יש לי איזה פינה, אז אם אני, תראו, אם אני שם פה, הלבן הזה קצת מלוכלך, אם אני שם פה לבן, אם אני שם פה לבן, אז מיד אפשר לראות כמה שזה כהה, כן? הלבן הזה הוא ממש חזק. פה אני רוצה עוד יותר לבן, ממש נתעלל בו קצת. יכול להיות שחסר פה גם טיפה תחלת, אם יהיה פה עוד קצת תחלת בלבן הזה, אז יכול להיות שהוא יהיה עוד יותר נכון מבחינה טונאלית, נסדר אחר כך את הכיוונים האלה. זה כרגע, ההשתקפות כאן היא כהה, וכאן יש איזו התנגשות. כרגע בואו נרים קצת את האור על הקד הקרוב, נרים קצת, נחמם אותו טיפה. לחמם זה תמיד לשים משהו יותר כתום, יותר צהוב, יותר אדום. זאת הכוונה בלחמם. כשאנחנו מקררים, אנחנו עושים יותר כחול, יותר סגול, יותר ירוק. זה הקירור. אז כשאנחנו מחממים, זה תמיד יהיה עם יותר אדום כתום, מקררים יותר כחול. זאת החשיבה שלנו. אמיר? כן. יש לי שאלה. אני מרגישה שלא יכולה לעבוד עם הלבן, כאילו, זה כבר יש יותר מדי שכבות ו... זה לא ניתן לבן. תראי, אני לא יודע איזה צבעים את עובדת. לפעמים... רמברנט. אז כמו הצבעים שלי, אז מה, שמת הרבה צבע והוא כבר לא יכולה להיכנס עם הצבע יותר? כנראה. לא רואים את הלבן, אז אפשר לשעס עם משהו? להוריד מתחת או מה? אז תקחי אולי זה, תקחי אולי מחק פחם, ואולי קצת תספחי את הצבע החוצה, לא יודע, תנסי לעשות איזה משהו. טוב. לא יודע למה את לא יכולה. בכל מקרה, את לא רוצה מהר מדי, גבי, את לא רוצה מהר מדי לאטום את הנייר, את רוצים לעבוד בשלבים קצת, לא מהר מדי, שזה לא יהיה מהר מדי. אתה פה עכשיו קצת את התחלת הזה, שייתן לי פה איזה משהו. כאן יש סגול, יש איזושהי, מי שרואה את זה, יש פה טיפה סגול, אולי אפילו נשתול אותו,
נשתול את הסגול הזה פה קצת, אחר כך נעלה עליו, שלא... אמרנו שכאן אנחנו נשים ירוק, הירוק הוא נחמד, אני אוהב את הירוק הזה, ונגיע לכאן. אמיר, אתה מכניס את הראש. זה... עכשיו בסדר? זה עבודה. זאת אומרת, יש לנו הרבה פעמים קטעים של, של, של לעבוד, למלא. זה לא אני, זה הצילום ככה, זה לא אני, אני לא מכניס את הראש. לקחת קצת למעלה, זה יפתח לנו את שדה הראייה. זה נראה יותר ברור מה, לאן הולכים. כל החיבורים האלה, כל הניואנסים, הדיוק, זה משהו שאנחנו רוצים תוך כדי להגיע אליו. אני לא הייתי רוצה בשלב הזה של הציור, לנשוף, לא לשאוף, כן? זה נשיפה, לא שאיפה. אם אתם לא רוצים להתחיל להשתעל ואין לכם אשפוז כפוי, בשביל להעיף את האבק שנוצר כאן. אז אני אומר, אנחנו לא רוצים בשלב הזה להתעסק יותר מדי עם ה... דיוק של הצורות עם החיבורים, פה זה יכול ללכת קצת תנה, אפשר להזיז אותו טיפה, את השופצ'יק הזה של המכסה. פה יש לי אור חוזר, אנחנו רואים את האור החוזר הזה, ושימו לב שהצבע הזה הוא היה פה, הוא מתפקד בתור בהיר, פה שהוא על הכהה, הוא מתפקד לי בתור כהה, זאת אומרת זה אותו צבע, זה וזה זה אותו צבע, אבל פה הוא על הירוק ועל השחור שיש כאן מלמטה, אז הוא מתפקד לי בתור אור חוזר, אבל הוא מספיק, הוא אומר אותו צבע, אבל פה הוא אור חוזר חלש, ופה הוא אור ישיר הרבה יותר חזק. ועכשיו עוד נראה אותו, איך אפשר לחזק אותו. אמיר? כן. אני פורשת כי פסטלים זה ממש לא בשבילי האבק. בסדר, תראי, את יכולה לרשום, את יכולה לפרוש, זה בסדר, אבל... לרשום רשמתי, כן. אז זה בסדר, מה, רשמתי, אור וצל והכל זה, כן, הכל... בסדר, אני ארחיק את האבק, אני ארחיק את האבק ואחר כך אני אחזור לרישום. איך שאת, תראי, איך שאת מרגישה, אנחנו לא... לא מתכוונים פה להחזיק אנשים בכוח. לא, בטח שלא. זה בסדר. יש אפילו, התקשרו אליי אנשים, אמרו לי, אמיר, זה הפסטל, מה פתאום פסטל, מה זה הפסטל, אני לא אוהב פסטל, לא מכיר פסטל, לא רוצה לראות פסטל, לא רוצה לדעת. אז יש, זה בסדר, לא כולם צריכים לאהוב הכל. אני, מה שאני רוצה זה קצת לפתוח לכם את הראש לאופציות שקיימות, שאם מישהו לא הכיר את זה או לא ידע, תראו, עיקר השיעורים, בהתאם למה שאפשר פה לעשות בימי הקורונה ומה שאנשים יכולים לעשות בבית שלהם, זה יהיה רישום וצבעי מים, כי זה הדברים הכי, הכי זמינים שיש. אז בצורה כזאת אנשים יוכלו ליהנות. מה שאני רואה כרגע זה שאני רוצה פה אולי קצת יותר בטן, כן, שזה קצת ככה וזה ככה, נכון, תמיד יש לנו את העניין הזה של השוויון הזה בין צד אחד לבין צד שני, כן, אפשר טיפונת לפתוח את זה, איך שזה יהיה מאוזן. תראו, הראיתי מנומסת, יש כאלה שהולכים, פשוט עוזבים, ולא, אפילו לא אומרים שהם עוזבים, כן? זה נחמד.
ברגע, סליחה, אני הולך, נשים לב, אני כבר לא פה, כבר לא איתכם. זה יהיה כאן. אני, כל פעם אני מסתכל על ה, גם על המסך, לראות בעצם מה אתם, מה אתם רואים. יהיה לי איזו אינדיקציה לגבי המסך. בוא נעשה את האפור הזה, איך נגיע לאפור הזה? איך נגיע לאפור הזה, מה זה? אמיר, ברקע, בצד ימין יותר, זה רק שחור, אבל בצד שמאל עשית ירוק קודם, יש איזה סיבה לזה? לא, פה קצת נשאר שחור, פה עשיתי ירוק. כן. פה אבל יש ירוק למטה. נכון, אבל למעלה לא עשית, יש איזה סיבה לזה? לא, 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 לא. אפילו לא חשבתי על ה... אפילו לא חשבתי על זה, לא השקעתי בזה איזה מחשבה, פשוט המשכתי קצת את, ה... את הצבע הזה. הרבה פעמים זה... בגלל ששוב, אני אומר, אנחנו, בוא נראה את האפור הזה, אנחנו רוצים לראות מה קורה עם הציור, ולא בהכרח לצייר את התמונה, זאת אומרת, לא אכפת לי אם יהיו חלקים שהם יהיו קצת שונים, וזה, העיקר שיראו את, שיראו את הנושא, שהנושא שלי יהיה קצת יותר ברור, זה משהו שהוא מעניין אותי. פה יש לי כתום, אני מקווה שעניתי לך, מרי. גם לא בהכרח הכל הוא כזה מחושב עד הסוף, ויש גם רגעים, הנה, הפסטל הזה מתפורר לי, יש גם רגעים שיש איזושהי תגובה ספונטנית שאפילו אי אפשר, ממש התפורר לגמרי, האפור הזה. שאי אפשר להסביר למה עושים את זה ולמה עושים משהו אחר. פשוט ככה, לפעמים ככה. בהיר לי מדי. פה אני רוצה לאטום את זה עכשיו. ניתן קצת עם זה, ונעלה עוד פעם עם איזשהו כחול, כן, על כל הקטע הזה. קצת עם זה. והכחול, נראה אם הכחול הכהה שלי יעשה את העבודה. הופך את זה ל... זה לא הכחול הנכון. דברה, לא מקבל משהו אחר. הצהוב הוא יותר כהה. הצהוב כאן, צהוב ירוק. יש הירוק הזה. רוצה להיכנס, לא רוצה להיכנס. נפתח את זה קצת. כמובן שאני הולך להתעסק עם כל הכפלים של הבד הזה, זה נראה לי ממש מיותר. אפשר פה ושם לעשות משהו, אבל להתעסק עם זה ממש זו קצת ירוק, הצהוב הזה הוא קצת ירוק, אני תכף יעלה עליו, כן, עם איזשהו ירוק בהיר, לתת לו, בואו נראה מה, לתת לו קצת איזשהו טון טיפה יותר, מה זה יעשה לו? נפוך אותו ל... יותר מדי. נראה
לא עובד, אני מנסה לעבוד, לעשות את ה... כן, מה זה הצבע הזה? זה איזשהו ירוק. ירוק עם קצת אדום. הנה הכתום, הנה האדום, הנה... קצת יותר, זה נראה? כן, קצת יותר, יותר נכון. הירוק הזה. אולי כחול כהה, מלמטה. ונפור את הכחול הכהה הזה. חלש כאן, וצהוב ירוק. שיצבע לי את ה... זה סוג של כתום, אבל אני גם צריך פה את הקיעות של הירוק. קצת אני אעשה את זה, אולי נעשה ככה ב... ועל זה נעלה עם צהוב. יותר מדי, יותר מדי בהיר אולי, צריך לעשות אולי צהוב עוד יותר חם. אולי כן, אולי זה יכול להיות יותר טוב לי. הצהוב הזה כאן, הצהוב הזה כאן, הצהוב הזה כאן. למרות שהוא ירוק, יחד עם הכחול, יחד עם הכחול הוא מקבל את הירקרקות המתבקשת שלו. כן, שיהיה קצת... מי בחר את הירוק הזה? מי את הבד הזה? מי היה אחראי פה? אין תשובה. אחד לא עוזר. מה שאתה מבין, זה מה שאתה עושה. הוא פה יותר חם. אני כל הקטע לזה. להפוך אותו למשטח קצת יותר ירקרק, אתם רואים, זאת המטרה שלי, שזה יהיה קצת לא נוכחות, והנוכחות היא, זה שזה קצת נאטם, קצת מקבל איזושהי, מקבל קצת בשר, הקטם של הצבע, ולא כל כך רואים את את הנייר מלמטה, אז הוא מתחיל להיסגר. כתום וירוק, כתום וירוק זה איזשהו סוג של אפור. זה חום, אבל אנחנו קוראים לו גם אפור, כן? איזה, אפשר לחשוב עליו בצורה כזאת, שהוא סוג של אפור. הוא יכול להיות יותר כהה. ירוק הזה עוד. אני רואה שאני משקיע הרבה על הבד הזה, כי הוא, אני מרגיש שהוא נותן לי איזשהו בסיס לציור. כן? פה קצת בקטע הזה, איזשהו בסיס צבעוני, וגם מבחינת התחושה של האור. כן? בצורה כזאת. רגע רק ליצור את הקטם הזה, שאחר כך אפשר עליו, זה איזשהו אוקרי כזה. ואחר כך אלה יהיו, כן? ננסה להכניס אותם קצת פנימה, את הצבע הזה, שייתן לי יותר כחול, תרגיע. נקרא לזה, אולי קצת פה גם. מגיעים לאיזה משהו. רוצים בקטע הזה. טוב, נחזור רגע לכאן, אני רוצה לסגור אותו קצת, כי הוא זה, אולי נסגור פה מסביב, טיפה. נסגור קצת את זה.
יש דרגות קושי, זאת אומרת, דרגות, כן, רכות וקושי לפסטלים. זאת אומרת, הם לא, לא כולם באותה דרגה של, של רכות או קשיות. אז יש כאלה שמאוד מאוד מאוד מתפוררים, יש כאלה שמאוד קשים. הקשים בדרך כלל הם יותר לסוג של רישום, מהסיבה שהם לא מצליחים למלא שטחים, זה נשאר ברמה של, של כאילו עיפרון מאוד מחודד או משהו כזה. בעוד האלה שהם מאוד רכים, הם ממש מתפוררים. זאת אומרת, זה אבקה כזאת שצריך מאוד להיזהר כשעובדים איתה. ואלה, הפסטלים האלה של, של טלנס, של רמברנט, הם איזה מין משהו באמצע, בין רכים לבין קשים, סופט, מדיום כזה של דרגת מדיום כזאת. שכמובן, אם אתם, מישהו עובד עם זה ומשקיע ורוצה להתמקצע, אז כמובן יש מקום נרחב למחקר על זה ולהסתכל ולראות באינטרנט כל מיני סרטים וללכת לחנויות ולחפש. אמרתי לכם, זה יש כאלה שיש להם שולחנות ענקיים של צבעי פסטל. אפשר לעשות עם זה דברים פנטסטיים עם הפסטל. זאת אומרת, הוא בעצם צבעי שמן בגירים, אפשר להגיד את זה ככה, כן? עם האיכויות של הפסטל, אבל זה מבחינת התפיסה, זה יכול להיות משהו כזה ב... שמן, מה הירוק הזה יעשה לי כאן? לא טוב לי הירוק הזה, מרגיש לי לא רע. במסגרת הצבעים שיש לי, זה מרגיש לי הכי... יכול להיות שזה זום, זום, זום אופטי. ואוטומטי. שוב, כאן אני בא עם התחלת ההוא, זוכרים אותו מהבוקר. התחלת הזה, שזה בעצם איזשהו אור חוזר שיש לי כאן בצד ימין, חלק לפחות, פה כבר קצת פחות, יש פה איזה מין קו כזה. נותן פה את הצהוב מלמטה. עוד להיות לי קצת, ואליו מצטרף טיפונת כתום מהתפוז, מהקלמנטינה. כן, איזשהו סוג של... סוג של... זה פה עוד לא פתרתי את הכתם הזה. איפה הירוק הנחמד הזה? יש כאן. כל דרך שלנו להיילייט היא מלווה באיזשהו מעבר. זה אף פעם לא ישר נהיה לבן. זאת אומרת, יש כאן, זה קופץ, תכף אנחנו נסדר את זה, כן? אנחנו רוצים צורה שממש משתקפת, כן? אז פה יש איזשהו מעבר מכהל לבהיר, להגיע לאיזושהי נקודה מאוד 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 בהירה. כמובן שזה אני לא רוצה יותר בהיר מהאור, זאת אומרת, זה פה, נשים את הלבן הזה. פה רוצה שהלבן הזה יהיה יותר חזק מהלבן הזה, רואים שהוא הרבה יותר חזק ממנו, הוא בא קדימה. וזאת בעצם איזשהו סוג של השתקפות שיש כאן. עכשיו ג'וקונדה אוכלת, ואין כמו... נכון.
אני הלכתי על, על הירוק הזה שהוא הוא פתאום מרגיש, אני מרגיש שהוא נותן לי איזו תשובה פה לצבע שאני מחפש, לאפור הזה שאני מחפש. באיזשהו אופן, יחד עם השחור וה... פה אולי טיפונה צהור. אולי זה לא נראה, אבל זה ככה. שיכול לעזור. הוא יותר כהה. יותר כהה כאן בהיר מדי, הנקודה הזאת. בבוקר דיברנו בשיעור על, על קטם קלו, נכון? אז זה, זה משהו כזה פה ש, שקורה. אתה יודע, קצת אפשר לסגור את זה קצת, נכון? זאת אומרת, זה קצת... בוא נחזור חזרה עם הירוק הזה פה טיפה. נחזור עם מה זה, אני רואה, אני מסתכל על המסך, אני רואה שזה קצת... זה יותר סגור כאן. בגדול, בציור של, של אור, אז הצד של האור, בדרך כלל אנחנו רוצים שהוא יהיה, הצד של האור, אנחנו בדרך כלל רוצים שהוא יהיה, שיהיה יותר, יותר כהה הרקע, ובצד של הצל, שהרקע יהיה קצת יותר, יותר בהיר. נחזור פה עם התחלת הזה. תראו, אני לא רוצה לשים את ה... אני אחזור פה עם לבן תכף, אבל אני לא רוצה שההיילייט שלי, המקום הכי בהיר, יהיה לי אל הקו מתאר. אחרת אני לא אקבל את ה... אני לא אקבל את ה... התעגלות הזאת שאני רואה אותה. אז פה שאני עולה עם לבן קצת, וזה יותר כהה, זה שומר לי על ההתעגלות הזאת. אנחנו ביום חמישי בבוקר, אני חושב שזה חמישי בבוקר, יום חמישי הבוקר אנחנו נעשה, נלמד פורטרט ב... בלבן? בלבן? נלמד לצייר פורטרט בסגול, איפה הסגול שלי? בצבעי פסטל, בעצם, לא יודע אם נחזור לזה אחר כך. הפורטרט זה תמיד נושא שהוא מעניין. גם למי שלא ממש רוצה לצייר בצבעי פסטל, אז גם יכול לעשות רישום כמובן. רישום, רישום, רישום. אנחנו רוצים ללמוד רישום בחג הזה, של חג הקורונה הזה. שיצא לנו איזה משהו מה... בעניין הזה. משהו טון, טון, טון ביניים פור כזה אני רוצה.
או זה משהו. אז גם אם זה לא עד הסוף לגמרי בדיוק הצבעים שאנחנו רואים, אבל מבחינה טונלית אני רוצה שזה יהיה טונים נכונים, ואז ייתן לנו בחזרה את התחושה הזאת של האור. זאת הכוונה שלי כאן. אביא את הירוק הזה, שנחזור על זה, השחור. אז לאן הוא נעלם? עוד מה שראיתי זה שעובדים עם נייר זכוכית. זאת אומרת שמשחיזים את הפסטלים בשביל להפוך אותם למאוד פינתיים. אפשר להגיע איתם לפינות מאוד מאוד מדויקות, קווים מאוד מדויקים. אם אנחנו רוצים לעשות משהו סופר ריאליסטי, אפשר... בעיקר אתם רואים את השיער שלהם. לא צריך כנראה לעמוד כל כך קרוב, או הירוק הזה, או לשתול אותו עוד פעם, נעלה עליו קצת, שתגלו יותר מדי, כנראה. ואני רוצה לחזור עכשיו אל החום הזה של ה... עוד יותר כנראה. אולי אפילו קצת עם איזשהו ירוק כהה. דרך אגב, הסטים, יש כל מיני סוגים של סטים, של צבעים, שאפשר לשים לב לפני שאתם קונים, מה יש בסט. יש כאלה שאפילו ממש סטים רק לצבעים, לצבעי גוף. יש כאלה שהם רק כחולים, רק... של צהובים, אדומים, סגולים ורודים, כל הסוגים האלה. אז זה לא בהכרח, אבל יש את הסטים הקלאסיים שיש בהם איזשהו סוג של מנעד, לא סוג, יש להם מנעד של צבעים ש... פחות או יותר נותנים לנו, מקיפים לנו את כל הכתומים, אדומים, צהובים, קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, ואפשר לעשות איתם דברים יפים, ומי שרוצה, כמו שאמרתי, להשקיע יותר, אז יכול ללכת ולחפש את הצבעים האלה. איך אמר לי דרור לפני כמה ימים, שיש לכם איזה בעיה, היום, סביר להניח, מאוד סביר להניח, שלמישהו, איפשהו, בעולם, כבר הייתה את הבעיה הזאת, והוא כבר כתב על זה באינטרנט, בגוגל, בחיפוש של הגוגל, כבר אתם יכולים למצוא את זה איפשהו. זאת אומרת, לא להתייאש ולהרים ידיים ולהגיד, לא, זה לא קיים, אין דבר כזה בעולם, אלא תיתנו פרגון לעולם הזה, שמישהו כבר כתב ופתח לכם איזשהו פתח לתשובה למה שאתם מחפשים. אז אני אומר, גם היום עם היוטיוב וכל הרשתות החברתיות, זה פשוט מדהים, אם אתם יושבים 5 דקות וכבר יש לכם
פתרונות מצוינים להרבה מאוד דברים, שפעם איפה הייתם יכולים לחלום למצוא אותם. אז מילת המפתח, לא להתייאש. כמו שאמר רבנו, אין ייאוש בעולם. פה זה עוד קצת, אני לא מרוצה מהאדום הזה, קצת נראה לי אדום מדי, הוא לא מחובר ל... זה לא מחובר ל... לקומקום הזה, מאיזושהי סיבה. אני רוצה לדכא אותו קצת, אולי לבנות כאן איזה משהו מאחורה, ואז שוב להסתיר אותו. חסר לו קצת, קצת כתום, כתום חסר לו. אבל יש שם כתום. אז אם יש כתום, אז חסר צהוב. עושים את זה ככה, זה קצת יותר טוב, פה מלמטה. פה מלמטה עוד פעם, שחור הזה. הוא אותו הירוק, או הירוק המדהים שלי. וזה, זו חזרה בין העלייה. והנה פה, קצת עברתי על, עברתי על הכלי עם הקטם, אז אפשר, אפשר לחזור חזרה ולעשות אותו. שוב כאן יש לנו עוד איזשהו כחול, בוא נכניס שוב כחול חדש, אבל איזשהו כחול שיכול להיות פה, זה שוב ירוק, אין ברירה. הירוק שולט. יכול להיות שהיום יהיה... נחסוך מכם את זה. את הצורה, כאן נהרוג, נחתוך אותו עוד טיפה, שייתן לי את ה... אני מסתכל על המסך, לראות דרך המסך אולי, לקבל קצת... שזה קצת יותר מרחוק, נסתכל מה, מה פספסתי, מה עוד אפשר, מה עוד אפשר לעשות בציור הזה במסגרת הזמן. תראו, זה כמו שאמרתי לכם קודם, יש לא מעט עבודה פה על הציור הזה, לא משהו שיכול להיגמר ב... ברגע יש מלא פרטים, וצריך לסגור הכל באיזשהו אופן, ואז להתחיל להיכנס בפרט פרט, לעבוד לאט לאט, ולפתח אותו. אבל לפחות איזו נגיעה ראשונית, איזו התחלה, יש לנו כאן, קצת יותר בטן, טיפה יותר בטן, פה לא קצת בטן כאן, נראה שזה לא יהיה הכי בהיר, נעלה עליו שוב עם הצהוב כתום הזה. נקבל קצת יותר, הנה קצת יותר. זה טיפ טיפה יותר מדי בהיר הקטע הזה, קצת יותר מדי בהיר, הוא קצת גונב לי את ההצגה. אני אוריד את ה... אני אוריד קצת את הבהירות הזאת, שלא יהיה יותר מדי בהיר כאן באמצע, לא, אין הצדקה, זה קצת מעצבן אותי. אולי עם איזשהו ירוק. מעצבן זה לא הגדרה נגטיבית, זה העין לא... או הנה אוקר, חיפשתי אותו. זה העין לא ממש שאוהבת פתאום לראות את הקטע הזה. בואו נטפל פה בזה, ובזה אני אסיים. רגע, נטפל בקלמנטינה.
להרים את הכתום כאן, ותן את יותר אור, אור אדום, כן? אור אדום זה אומר כתום. במקרה שלנו. לאה. חמדה, איך אני רואה אותך? חמדה. לא, לעשית פין, עשית פין וידאו. עשית פין לוידאו שלך. מיוט אול. מיוט אול. תשחררי אותנו מהוידאו שלך. תעשי, תלכי אליי לציור, למסך הזה. נו. ותעשי, תעשי פין וידאו למסך הזה. עכשיו, נאוה, למה אני צריך לראות אותך? אז אתה אומרת למה אתה צריך... כי אתם צריכים לעשות פין וידאו, אתם לא... מיוט אול. אני עושה לכם מיוט אול, איך אתם בכלל נכנסים? נאוה, יש את המסך של הציור שלי. אמיר, זה מה שאני עושה, פין וידאו, לא עושה משהו אחר. על המסך שלי, על המסך שלי, לא על המסך שלך. על המסך שלך, לא על שלי. ואז רואים אותך. אני לא נוגעת במסך שלי. לא יודעת. אני לא נוגעת במסך שלי. אני כל הזמן עליך. לא יודעת. לא, אבל הנה, זה... תלכי אליי עוד פעם, אל המסך שלי. אני ארד מהמסך שלך, וזה הכל, מה שאני אעשה. לא, תלכי למסך לא שרואים אותי, שרואים את הציור. אמיר? למה אני צריך לשמוע אתכם עכשיו? למה זה לא... שום כלום, אני לא נוגעת בציור של... בתמונה שלי. לא, אבל כולם רואים רק אותך, חמדה. כאילו השתלטת על המסך. פין וידאו, אוקיי. בסדר, סידרנו. הוא יותר כתום, כל הזה יותר כתום פה אני רואה. יותר כתום וירוק. זה הקטע הזה, הקטע הזה, הקטע הזה. פה עוד יותר כחול ו... בסדר, חמדה, הכל בסדר. וירוק כאילו. אוקיי, תן לי פה איזה... מה שאני רוצה. לא יודע, לא מוצא אלה. עצבן אותי כבר. בוא נתקל. הנה, זה יותר טוב. יותר טוב. אני רוצה לטפל. זה לבן. זה לבן. ירוק צהוב.
ננסה, דבר אחרון שאני רוצה לעשות, זה... בואו לסגור פה לגמרי, ולהקפיץ פה קצת את ה... את הבד הזה. טיפה יותר סגור. עשו את זה קצת יותר נכון. סיינה. למטה. היה לי מספיק נקודת אור פה אולי, זה משהו נתת כאן נתת איזה משהו, נתת איזה כאן פה למעלה, שנגיע לזה פה, כן, פה קצת פה נתנו, פה נתנו, פה בא הנה הזאת, טיפה יותר יותר אור טוב, זה לא גמור, זה התחלה של איזה משהו, אבל מבחינת התהליך, אני מקווה שלמדנו איזה משהו על המאבק הזה עם הצבעי פסטל, עם המגבלות שלהם, לפחות עכשיו, מה שאנחנו, מה שאני חווה כאן. יוצא פה קצת יותר כהה. אני רואה שכל פעם אני מתפתה לשים איזה שחור ועליו לעלות עם איזשהו חום במקרה הזה, שיקבל את הקהות מלמטה. הוא לא מספיק לי, לא מספיק כהה. הוא לא מספיק כהה, כי אם האור כל כך חזק פה, אז אני רוצה שהצל יהיה חזק. זה המחשבה, אלא זה קצת יותר, זה קצת יותר, יותר, יותר טוב. בצורה הזאת. זה טיפה פה, כתום הזה. אפשר להיפרד, נכון? זה קשה להיפרד מהציור, מן שלבים כאלה. אני מרגיש שעוד... עוד אפשר לעבוד עליו, אז יש מה לעשות, אפשר? אבל כבר... נראה לי בסדר, זה התחלה של משהו, מבחינת הציור. יש שאלות לפני שאני פותח את השידור? יש מישהו רוצה לשאול משהו, להעיר לי איזה משהו שהוא רואה, שהוא חושב שהוא לא רואה טוב? יופי. אוקיי.